ועכשיו לדיפלומטיה עם הרבה פחממות. חלה אחת ירושלמית שמשלבת רחת לוקום, גנבה את ההצגה בפסטיבל הלחם בטורקיה, והצליחה אפילו לחמם במעט את היחסים המתוחים בין ישראל לטורקיה. שלום לאיציק וקרן קדוש, מקפה קדוש בירושלים. שלום, אהלן. איציק, בוא נתחיל איתך, קודם כל ברכות. איך חשבתם להציג חלה ירושלמית עם רחת לקום? פנו אלינו שאנחנו נביא לחם מסורתי ישראלי שלנו, עלה לנו ישר בראש חלה, ואז החלטנו ביחד שבמקום צימוקים נשים רחת לקום ופיסטוקים, ועשינו חלה עגולה שמסמלת גם כן מחזוריות של ראש השנה שחוגגים כל שנה. והם פשוט התאהבו ברעיון הזה, כי שילבנו חומרים שלהם שם, של הטורקים, עם תוצר שלנו ישראלי-יהודי, ויצא מעולה. יפה, קרן, תספרי לנו על התגובות שם. היו גם אופים ממדינות עוינות, אתם שוחחתם איתם? וואו, זה היה מדהים. אחד, כי אני פחדנית וקצת חששתי מהנסיעה, וכשהגענו לשם כמות האהבה שקיבלנו הייתה מטורפת. בשגרירות שמו קיר עם פתקיות, אנשים כתבו את מה שהם מרגישים, אם היה להם טעים. כשעברנו אני ואחת השגרירות, אז עצרו אותנו בחור מלוב ומסוריה, פשוט חיבקו אותי. אני כל כך התרגשתי, אמרתי, רגע, אולי הם לא הבינו, אולי הם חשבו שאני מוסלמית מישראל, ועוד קצת דיברנו, והם ידעו מי אני, והתרגשו. כולם אמרו, בסופו של דבר זה אנשים מול אנשים, הפוליטיקה לא מעניינת. אנשים בשם, אני הופתעתי שבאנקרה כל כך אוהבים את ישראל, שמתגעגעים לתקופה, שהיו פה קשרים. כולם, כל מי שפגשנו, בעלי מסעדות, בעלי עסקים, סיפרו שהיו להם עניינים עם ישראל, וזה היה מרגש, כאילו זיכרונות טובים. אז אפשר לומר שהמסקנה שהגעתם אליה היא שפחממות מקרבות לבבות? האוכל מקרב תמיד, ובטח שלחם. אין שולחן בלי לחם, אין ארוחה שאין בה לחם, ותמיד באוכל זה מחבר. מחבר, מקשר בין עמים, עושה קיצורי דרך, מה שאולי לא מצליחים בפוליטיקה, יצליחו באוכל ובחיבור כזה שמקשר בין אנשים. הצגנו את ישראל, שמחתי שלא הייתי צריכה להסתתר. כן, היה מדהים. היה כיף לא נורמלי, והעם עצמו באמת מחבק, אוהב. אתה פשוט היינו בשוק שכזאת אהבה יש שם, היינו בטוחים שיהיה עוינות, הפוך. שלא ירצו לטעום את הלחם שלנו כשידעו מאיפה אנחנו. מקסים, אז יש לנו חלה בחזית הדיפלומטיה. איציק וקרן קדוש, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.